צהריים לכולם. אני מחזיק מכשיר להוצאת חוט. קניתי אותו בזמנו מזמן מעלי אקספרס. יש כזה של ברקלי, יש כזה של רפאלה. בעלי אקספרס הוא כרגע לא זמין במלאי, אין. מכשיר פצצה להוצאת חוט פה, אם אני לא טועה, או בצד הזה או בצד שני. מכניסים חוט, לוחצים ככה, שפולה 250 מטר תוך שתי דקות בחוץ. פשוט אין לי כרגע חוט להוציא משפולות. בנוסף לזה, פה יש מנורה, מצד שני מפסק, ופה כלי להשחזת קרסים, אולי זה מתאים יותר גם לקרסים גדולות, לקרפיונים, הם משחזים אולי קרסים, אבל כלי פצצה. חבל שלא היה, אין יותר במלאי, עלה גרושים, 24 שקל כולל משלוח. קניתי אותו מזמן, והרבה זמן היה אצלי במועדפים. מצאתי את הכלי לפי תמונה בגוגל, וככה הגעתי גם לקישור לפני הרבה שנים באלי אקספרס. כלי נוח, פצצה פשוט. פשוט לוחצים. מוציא את כל החוט מהשפולה בלי שום בעיה. אני עובד עם חוטים 0.12, 0.16, 0.18, 0.22, 0.25, 0.26 בקלות. סולדות האלה מחזיקות אותי כבר שנים. אני בסיום מפרק אותם ושם בצד. כלי פשוט תענוג, ממליץ לכולם.